ועכשיו נגיע לחלק הבאמת מעניין של המפגש, שבו אני אזמין את ענבר ארוש גתי לדבר. בבקשה. אני ענבר, אני בת 32, יש לי שני ילדים, אני נשואה לריין, שהוא איראני ולא אמריקאי. המניחה הזאת תמיד עובדת. כשאני הייתי במקום הזה שלכם, אגב, לא ישבתי כאן, אכפת שלא ישבתי כאן, וזה שלי, זה היה משכנע אותי יותר וקלות זה. בא לי לעשות שוב אחרי המפגש הזה. אז חששתי מכמה דברים, אחד מהעומס, ושתיים מה-GRE, ושלוש מזה שזו אוניברסיטה העברית והורגים אותך, כן? התואר הראשון שלי הוא גם באוניברסיטה העברית. אז ה-GRE, תנו לי להתחיל בזה, ה-GRE זה שטויות, זה קשקוש בלבוש, כאילו זה באמת לא הרבה בלגן, עושים כמה דברים במחשב, עושים רק את החלק הכמותי, זה לוקח שעה, יוצאים, קיצור, זה לא סיפור. ועל המקום של התואר הכבד, שככה גלית העיף אתכם על זה, סתם צוחקת, זה כבד, כאילו זה דורש הרבה. ומי שלא פנוי לזה וכו', אז זה מאוד מאוד יקשה עליו, אבל בעיניי זה שווה כל קורס, ואני אראה לכם איך, לפחות עבורי, במהלך התואר, הסימונים נפלו. אני יודעת, תגידי מי את. אני אגיד, כן, אוקיי, אז אני... בתוך מה קיימת בתוך התואר? אוקיי. אז שני ילדים יש לי, 3 ו-6, ונשואה לאיש קבע בצבא שלא רואים אותו הרבה, וכשהתחלתי את התואר הייתי סמנכ"ל כספים באחריי, והתואר הראשון שלי הוא בכלל לא בכספים, ובמהלך התואר התמניתי להיות מנכ"לית אחריי, לא יודעת אם אתם מכירים, אחריי ארגון נוער שעובד בכל הארץ ועושה הכשרת מנהיגות צעירה לנוער מהפריפריה החברתית והגיאוגרפית, נקודה. שזה מאוד אינטנסיבי וזה מאוד קשה וכולי, אבל אני חושבת שהכל אפשרי, ואני מהאנשים שככל שנותנים להם יותר משימות, אז ככה הם יותר יעילים, ורובנו כאלה, אז אופו על זה. עכשיו, אני רוצה דרך הסיפור שלי להראות לכם, אני חושבת כאילו מה התואר הזה נתן לי, שהוא הרבה מעבר לזה שיש תואר ולזה שיש זה. לפני שאני נכנסת לזה, אני רוצה לספר שהנייר מדיניות הראשון שעשינו היה צריך להיות נייר קבוצתי. זאת אומרת, קיבלנו פתקים כאלה, עשו הגרלה, קיבלנו פתקים. מה הנושא שלכם? הסיפור של חופשות, של חופשות הילדים מבתי הספר וחוסר האלימה של ההורים. או במילים אחרות, כמה שההורים מתחרפנים מזה שהילדים בחופש והם לא. בחופש, מזמן, זה דבר, סוגיה קשה. ואז היינו צריכים לשבת בקבוצה ולפתור ולראיין אנשים וזה וזה ולהוציא איזשהו נייר מדיניות. טוב, עשינו את זה, ולא יצא נייר מדיניות הכי מבריק בארץ, אבל היה מעניין, יצאנו עם איזה פתרון מעניין, עם חלופה מעניינת, ואז, לא יודעת אם אתם זוכרים, היה איזה דיבור נורא חזק עם שי פירון על הנושא של חופשות, נכון? זוכרים את זה? וחילי טרופר, שאתם מכירים אותו? חילי טרופר, שכולם מכירים אותו כי הוא כזה איש חינוך, והוא עוזר של שר החינוך וזה, הוא הפעם היה סמנכ"ל חינוך באחריי, אז אני מכירה אותו מאוד מאוד טוב. אמרתי לו, חילי, קח את הנייר מדיניות, תראה, במייל, כאילו, בלי זה, קח את הנייר מדיניות, נראה מה יצא מזה. באימא שלי, שהחלופה שנבחרה שם, הרעיון הזה של קייטנות בבתי הספר, זה מה שכתבנו, זה כאילו היה הדבר הזה, אז קצת הביאו כסף מהקרן לידידות, וקצת עשו כל מיני זה, אבל זה ממש היה החלופה. ואז נפל לי האסימון שכאילו בלי לעשות כלום כמעט, כי הוא רק שלחתי את זה במייל. ואז נפל לי האסימון שיש כאן משהו שהוא מאוד מאוד חזק, ואז החלטתי ללכת על נושאים, גם בנייר המדיניות וגם בתזה, שהם קרובים לליבי, כאילו אני רוצה לקדם אותם, זה מה שמעניין אותי בחיים, והכלי הזה הוא עושה פלאים, ותכף תראו גם מה קרה. אז יוצא אתיופיה, זה אחד הדברים שאחריי מתעסקת בהם, אני מתעסקת בהם המון, ואני אראה לכם סתם כמה נתונים, אני אצלול איתכם לסוגיה, לא ביותר מדי זה, אבל שתבינו איך זה עובד. בגדול, בשנתון לצה"ל מתגייסים 5,600 חיילים וחיילות בני העדה האתיופית, רובם בני עולים, זה אומר שהם כבר נולדו בארץ, וכו' וכו'. תראו, זאת האוכלוסייה המתגייסת ביותר לצה"ל. מכל האוכלוסיות שיש בחברה הישראלית, אוכלוסיית יוצאי אתיופיה, זאת האוכלוסייה המתגייסת ביותר. יש מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה לשרת בצבא וגם בתפקידים משמעותיים. ואז כל חייל שני יוצא אתיופיה, בן, הולך לכלא. אגב, הנתונים האלה לא השתנו כבר 10 שנים.
זאת אומרת, מ-2005, פשוט הייתי בפגישה עכשיו בצבא על הדבר הזה, הנתונים האלה לא משתנים. עדיין 50% מהבנים יוצאי אתיופיה הולכים לכלא. זה הסיכוי שלך ללכת לכלא, זה יש נתון שלא מדברים עליו, גם לא נכנסת אותו אז לנייר מדיניות, אבל הסיכוי שלך להיות במצב אובדני, ממש לבצע אובדנות, להתאבד בצבא, הוא הכי גבוה אם אתה חייל אתיופי בצבא. וכנ"ל גם לגבי בנות, ותראו, משך שהייתם של 87% מהכלואים מגיע ל-40% ממשך שירותם הצבאי. זאת אומרת, רוב הזמן החבר'ה בכלא. מי שמבקר בכלא 6 ובכלא 4 בצה"ל, הוא, נכון? את רוצה לקראת? הוא רואה שמה תופעה מאוד נרחבת של חבר'ה יוצאי אתיופיה. מה זה? איך זה יכול להיות הדבר הזה? ואז הייתי צריכה לעשות כל מיני פעולות ולראיין היה גם דוח של מבקר המדינה בדיוק על הדבר הזה, כי נתוני הכלייה של חיילי יוצאי אתיופיה הם נתונים יציבים, והם מדליקים נורת אזהרה חברתית וכו', ותראו כמה הם נושרים. הנשירה לא משתנה, הנשירה מתגברת. מאז כשבתי את הנייר מדיניות, עוד הנשירה מתגברת, וזה מאוד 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 חמור, ואז הייתי צריכה לבחור למי אני פונה, ופניתי לראש אכ"א. עכשיו, הייתי צעירה, לא הבנתי שאני יכולה באמת לשלוח לה את זה. לא שלחתי לה את זה. כאילו, לא, אמרתי, מה, לא נעים, וזה וזה וזה. לא שלחתי לה את זה, היום אני מתחרטת. אם הייתי שולחת לה את זה, זה היה קורה יותר מהר. אבל בעצם הגדרתי את הבעיה ואמרתי שהיעדר הכנה לשירות צבאי לבני ולבנות העדה גורם לחוסר בשלות בגיוס. אחר כך, בדיעבד, עשיתי תזה על זה. את התזה שלי עשיתי על אותו דבר. לקחתי את הבוגרים יוצאי אתיופיה של אחריי, שהיו בשירות משמעותי. זאת אומרת שהם התנגדו לסטטיסטיקה. ושאלתי אותם, תגידו מה קורה בצבא, או מה היה לכם בצבא. ואז גם ידעתי את התשובה המחקרית לשאלה הזאת. אבל פה לא נגעתי בזה, אבל חשוב לי להגיד לכם שכאילו התזה, מעבר לזה שהיא כלי מחקרי, אין עבודה שעשיתי בחיים שלי שיקרה לליבי כמו עבודת התזה, שגמרה לי את החיים, נכון. אבל היא יקרה מאוד לליבי, באמת, ברמה של כאילו כמו תינוק הזה שהוא שלך. אז אמרתי שזאת הבעיה, ואז הבאתי שלוש חלופות. אמרתי, או שכל החבר'ה ילכו, או הרבה חבר'ה ילכו למכינות קיימות, או שנעשה להם תוכניות משל עצמן, או שנעשה תוכנית מנטורים. ונתתי כאן איזושהי חלופה שנקראת למכינה ברעל, וכתבתי שנעשה אולי הכנה ליד הבית ומנטורים, ועשיתי איזשהו תיעדוף והערכה ולא משנה, וזה מה שנבחר. עכשיו, מה קרה מאז? הנייר הזה נמצא באינטרנט, מי שעושה, הוא פורסם באתר של בית הספר, ואז מי שעושה גוגל יוצא אתיופיה בצהל, נראה לי זה הראשון או השני, התוצאה הראשונה או השנייה שעולה, זה הנייר הזה. וראיתי אותו מתגלגל בהרבה מאוד מקומות, בלי שעשיתי שום פעולה בדבר הזה. ואז היה איזשהו משבר נורא גדול בהקשר לתוכנית החומש של יוצאי אתיופיה, לא יודעת כמה מכם ראיתם את הדבר הזה, אבל משרד הקליטה יצא בתוכנית חדשה שנקראת דרך חדשה, שהרעיון היה לאסוף את כל הנוגעים בדבר בנושא של יוצאי אתיופיה, ולדון במה צריך לעשות איתם, כי הצבא זה רק אחת מהבעיות, כן? יש בעיות דיור, יש בעיות ביטחון, יש זה, יש זה. ואז היה תהליך נורא נורא גדול, אני לא הבאתי את הנייר שלי, אני ישבתי פה ושם בכל מיני זה, ותראו מתוך המסמך המסכם של הדרך החדשה שהולך בגדול לקבוע את כל התוכניות שיעסקו בחינוך, רווחה, דיור וכו' וכו' של יוצאי אתיופיה, זה ממש אחד לאחד מתוך הנייר מדיניות שלי. יש צורך ביצירה והרחבת מנגנונים טרום צבאיים, המבטיחים הכנה מתואמת, מתוך מטרה להביא את בני הנוער לשירות איכותי בצה"ל, בין היתר סדנאות, גדנ"ע, מודל שילוב במכינות קדם צבאיות, בשנות שירות, כאילו זה ממש החלופות. עכשיו תגידו לי, טוב, נו, זה רק דיבורים של הדרך החדשה, ועד שיעבור תקציב המדינה, ועד שתהיה תוכנית חומש, נכון? כאילו, זה אי אפשר באמת לדעת שזה קורה. בינתיים, בשנה הבאה, 4 תוכניות של מכינות ליד הבית הולכות להיפתח. אז נכון שאני באחריי, אז אני גם יכולה לקדם את זה ולעשות את זה, וזה קחו נושא שאתם יכולים לקדם ולעשות בעצמכם. אבל 4 מכינות הולכות להיפתח. אנחנו הולכים להגדיל ב-50% את התקנים של יוצאי אתיופיה במכינות קדם צבאיות. אם הדבר הזה קורה ואנחנו נפגשים בעוד שנה, בגדול בגדול אנחנו אמורים לראות שיפור די מובהק, די משמעותי, בתוצאות של החבר'ה בשירות הצבאי שלהם. ועוד שחקן חדש שכולם אוהבים ומכירים אותו, הקרן לידידות, מתמרץ את כל מכינה ונותנת על זה כסף בלי שאמרנו או עשינו איזה משהו שהוא נורא ספציפי בנושא, הם כאילו הבינו בעצמם שצריך לתת לכל מכינה תמריץ כספי אם וכאשר היא קולטת חבר'ה יוצאי אתיופיה. אז הכלי, כאילו אין לי דרך לזה, אבל הכלי עובד, כאילו, זה באמת עשה שינוי מאוד משמעותי. עכשיו,
הסיפור שזה עובד, זה לא עובד רק בגלל שהכלי עצמו הוא משכנע, זאת אומרת שקיים נייר, והנייר הזה נראה מאוד מקצועי, ובאמת עשינו עבודה. הוא קודם כל עובד בגלל התפיסה שלנו, כשאנחנו באים לדון עם מישהו בנושא של הנייר שכתבנו, אי אפשר לעבוד עלינו. זאת אומרת, אנחנו מומחים, היום כל אחד שיבוא ויגיד לי, לא, זה בגלל שזה, או צריך לעשות ככה, או התואה, אני מיד יודעת מה להגיד לו. וזה מאוד קשה לעשות את זה ברוב התחומים שאנחנו עוסקים בהם. תחשבו על זה, כאילו, תמיד אתה תשב, ואז מישהו יגיד לך, אבל לא קראת את זה, ואתה לא יודע על זה, אז פה אי אפשר לעבוד עלינו. והדבר השני שהוא מעניין במה שקרה, זה שכאילו, ביחס לכל החלופות, כל החלופות שכתבתי בנייר, כולם קורות. בצורה כזאת או אחרת, שזה הפתיע אותי נורא. זאת אומרת, כולם קורות, כי כל שחקן פתאום יכול לאמץ איזו חלופה אחרת וליישם אותה. אבל מה שמעניין זה שכאילו שהכל קורה. המיצוב של עצמנו בתוך הזירה, היום כאילו לא יהיה דיון בנושא של יוצאי אתיופיה או מכינות קדם צבאיות ליוצאי אתיופיה וכו' וכו', שלא יזמינו אותי, או לא יזמינו נציג מטעמי, או לא יזמינו את אחריי, כי אנחנו כבר מומחים. אני אתן לכם דוגמה, לא יודעת כמה אתם זה, אבל מכינות קדם צבאיות זה, יש 2,000 בערך בני נוער שהולכים למכינות קדם צבאיות בשנה, כמה בהם יוצאי אתיופיה? נו, זרקו מספר? 100. שזה לא מעט, אבל המאה האלה מרוכזים בערך בשתיים. אחד זה ימין אורד, שזאת מכינה קדם צבאית שמוקדשת ליוצאי אתיופיה, שזו כל המטרה שלה, והשני זה באחריי, שזה לא מפתיע. זאת אומרת, המפעל האליטיסטי הזה של מכינות קדם צבאיות, הוא לא באמת נותן כניסה לחבר'ה שהם לא נראים, או לא מטווחים לזה, או לא יודעת מה. ואנחנו עשינו ניסוי השנה, עכשיו בגלל שאני מומחית בזה, כאילו אני מומחית בזה, ובגלל שידנו בעניין הזה, ובגלל שהחלופה הזאת קיימת, ובגלל שזה, אז הקרן לידידות פנו לאחריי ואמרו, תגייסו חניכים יוצאי אתיופיה למכינות קדם צבאיות אחרות, לא לאחריי. שזה בדיוק ליישם את אחת החלופות שאני אמרתי להם, ואנחנו גם ניתן לכם על זה כסף, ואנחנו גם נתמרץ את המכינות לקלוט. ואז אני מוצאת את עצמי בפורום של ראשי המכינות הקדם צבאיות הארצי. כל ראשי המכינות הקדם צבאיות, ואני צריכה לדבר איתם ולהגיד להם, חבר'ה, תפתחו את הראש, תשנו את השיטה, תשנו את התפיסה, בואו נכניס, בואו נפתח את הדלת, בואו נדבר על מכינות ממקום של שליחות חברתית, ממקום של שינוי חברתי משמעותי. וסתם, היום נגיד, יש איזה 100 יוצאי אתיופיה נוסף, זאת כאילו הכפלנו. את כמות החבר'ה המועמדים למכינות קדם צבאיות, כבר עכשיו, ברגע זה, כאילו אני שלשום כזה הייתי בישיבה שבדקה בדיוק כמה חבר'ה. עוד 100, הכפלנו פי 2. אז אם אנחנו ממשיכים בקצב הזה, אז התבר שהצגתי, התופעה הבעייתית שהצגתי בתחילת הדרך, אמורה להצטמצם בתוך כמה שנים. שאלה. כן. את יוצאת מנקודת הנחה שהבעיות הן נובעות מחוסר ההכנה של הנערים, מחוסר היכרות שלהם עם המערכת, קודם כל למה, והאם זה כאילו הגורם המרכזי, כי ככה זה נשמע מהדברים שלך, האם התייחס לעוד משתנים בתזה. כן. ודבר שני, אם ההכנה היא חד כיוון, זאת אומרת, רק בני הנוער צריכים להכיר את המערכת, או שגם המערכת לצורך העניין הצבא, צריך להכיר גם אותם. שאלה מצוינת. כן, שאלה מצוינת. אז קודם כל, בעצם מה שאת שואלת כאן זה שאלות שהן גם מהשדה המחקרי וגם מהשדה של המדיניות. בשדה של המדיניות, כשאני שואלת שאלות, המטרה שלי היא לפתור את הבעיה. ולכן אני לא אשאל שאלות תיאורטיות שאומרות מה הזהות שהחניכים באים איתה, או עם איזה קשיים הם צריכים להתמודד. לא עם איזה קשיים, אבל איך נראה תהליך הכניסה שלהם לצבא מבחינה תפיסתית וזהותית וכו'. לא, אני רוצה לדעת איך לפתור. ואז במקום הזה, בהחלט, כשאני מחפשת איפה נמצאת הבעיה, אז אני שואלת בכל הזירות, האם הבעיה היא במוכנות של המערכת, האם הבעיה היא אצל החניכים? עכשיו, יכול להיות שהבעיה היא במוכנות של המערכת, והפתרון עדיין יושב אצל החניכים, זה יכול להיות. ויכול שהבעיה היא משולבת, נכון. נכון, נכון, נכון. המסקנה שלי הייתה שהבעיה היא לא במערכת הצבאית, הבעיה היא ברמת ההכנה. אבל את יכולה לקרוא את הנייר ולחוות דעתך, ויכול להיות שגם הוא לא נכון. לא, השאלה היא למה? זאת אומרת, למה אתם תמצאים את הדבר הזה? בגלל שמה שקורה, הצבא מקדיש לדבר הזה המון המון משאבים ומאמצים, כולל הכשרות מפקדים וכולל כל מיני זה. ומה שאני מצאתי זה שהרבה מאוד חבר'ה יוצאי אתיופיה שמגיעים לצבא, הרקע המשפחתי שלהם הוא חסר ידע. בדרך כלל אין אחים גדולים, אין אבא שהיה במלחמה הזאת ודוד שהיה שם, ואז חסר המון המון מידע. זה פעם אחת, פעם שנייה, התפתחה נורמה בתוך השכונות,
שהיא נורמה מאוד שלילית. זאת אומרת, היא נורמה של הולכים לכלא, היא נורמה שאם אני לא מקבל מה שאני רוצה, אז אני עושה בלגן ואני הולך לכלא, בכלא עצמו. יש טיפול מאוד ספציפי בחיילים שהם יוצאי אתיופיה, ואז... ושם זה, ולכן אני החלטתי למקד, וכשבדקתי את אלה שכן הצליחו, אז הם עברו פשוט מסגרות הכנה יותר משמעותיות. ולכן החלטתי להתמקד שם. אבל להגיד, החלופה של המנטורים היא יותר הלכה, מה זה היה המנטורים? זה קצינים בתוך הצבא שילוו את החבר'ה, ואז זה כאילו היה לשתף את המערכת בתוך הדבר הזה. אבל שוב, בגלל שהצבא יש לו מדור בפני עצמו, והמון המון התעסקות בזה, לא הרגשתי ששם נמצאת הבעיה. וחוד שאם אתה התכותבת את הנייר, זה התכותבת אותו על המערכת. מאוד יכול להיות. זהו, עכשיו אני רוצה להגיד שתי מילים על התזה, גם כדי כאילו קצת להוריד מהלחץ ומהחשש שהדבר הזה אני מניחה יוצר, וגם כדי להגיד שזה דבר שהוא באמת נותן המון. אז תראו, התזה זה תיק, זאת אומרת, זה תיק במובן הזה שזאת עבודה מאוד אינטנסיבית, שנדרשים להראות ברמה אקדמית מאוד מאוד גבוהה, ולהגיע למדגם מספיק גדול, ולאיזשהו חידוש מסוים בספרות, ולקרוא הרבה, וכו' וכו'. זה נכון, וכל הזמן אני ככה הולכת למה שהמנחה שלי אמרה לי, ללימור, שאמרה לי, טוב, אבל בסך הכל זה רק סמינריון קצת יותר גדול, זה כל הסיפור. אני חושבת שבתזה זאת הייתה הפעם הראשונה שהצלחתי, או שהייתה לי הזדמנות, כאילו ליצור משהו. ותמיד באקדמיה, בסופו של דבר, אתה כותב עבודה שמישהו אחר כתב, אז אתה עונה על השאלות קצת אחרת, אתה מוסיף מפה ומוסיף שם. אבל פה זה כאילו, אתה יוצר משהו, משהו שהוא שלך, שאף אחד אחר לא יצר אותו. וזה מלמד המון, המון, כאילו, בתהליך האישי הפנימי זה מלמד המון. הבית ספר הזה הוא בית ספר שעוזר בזה בצורה יוצאת דופן. זאת אומרת, יש, מראש מקבלים את המנחים, וכל הזמן מזכירים לכם שאתם צריכים לחשוב על רעיונות, וכל הזמן גם עולים דברים. כאילו, כמות הרעיונות שהיו לי בשביל עבודת תזה היא ענקית. כל הזמן דברים עולים, ובשיעור הזה למדת ככה, ובקורס הזה אמרו ככה, אז דברים עולים כל הזמן. אז אל חשש מהמקום הזה, וגם אל חשש מהמקום של מציאת מנחה, שזה תמיד משהו שהוא נורא מפחיד ונורא מאיים, וגם נורא מייצר חסמים וזה. לא, יש כאן מרצים מדהימים שמאוד מאוד רוצים לעזור ומאוד רתומים לזה, והם מבינים שזה חלק מהתהליך שלהם. לא יודעת אם עושים את זה, אבל בזמננו היה ממש שיבוצים, טבלת שיבוצים כזאת. עוד יותר משודרג. זאת אומרת, אני יודעת במקומות אחרים, כאילו חברים שלי שעשו בביולוגיה או משהו, צריכים לעבור בין המעבדות ולחפש מרצים, נכון? זה לא ככה כאן. כאילו כאן כולם מאוד מוכוונים לדבר הזה, ולא יהיה סיכוי שתמצאו את עצמכם בלי מרצה. והמנחים, המרצים עצמם, הם מאוד רוצים לעזור. הם מקדמים, והם פותרים בעיות, והם, כאילו, זה פרטנרים שמאוד מאוד עוזרים בעניין הזה. ואז זאת עבודה אינטנסיבית, אבל היא מסתיימת. ואיך שהגשתי את העבודה, אמרתי, זאת הקלה בלתי נגמרת. אתה כאילו מרגיש את ההקלה הזאת שנים אחר כך. אתה הולך עם הקלה כל הזמן. אז, אבל זה הקלה וסיפוק, זאת אומרת, זה באמת נותן המון המון. ואני את התזה פשוט עשיתי להבין את הצד השני של הנייר מדיניות שלי, כאילו, מה קורה שם? מה תפיסת הזהות? מה בעיות, נגיד, בעיות הקליטה או תחושת ההבניית הזהות? מה קורה בשכונות? מה קורה מחוץ לשכונות? וכו' וכו', והתזה שלי עסקה בדבר הזה, ובמובן הזה, היום ממש אי אפשר לעבוד עליי. זאת אומרת, כל פעם שישאלו אותי שאלות בנושא הזה, או כל פעם שאני ארצה לקדם את נייר המדיניות שלי, אני יודע לא רק להגיד... מנקודת המבט של שדה העשייה, אני גם יודעת להגיד מנקודת המבט המחקרית. אז אני גם ממליצה לחבר בין השניים למי שמזדמן. נקודה אחרונה זה החבר'ה. כאילו, בתואר הראשון, אני עשיתי כאן את התואר הראשון שלי בפסיכוביולוגיה. לא הכרתי אף אחד, נראה לי, כאילו, לא יודעת, לא נשארו לי אף חברים מהתואר הראשון, בוא נגיד ככה. זה היה תמיד אולמות נורא גדולים, ומלא אנשים, ולחץ, ובפסיכולוגיה היו מוחקים את התשובות מהספרים, שאנשים לא היה נעים. וזה נכון שזאת עדיין האוניברסיטה העברית, אבל יש משהו בבית ספר הזה שהוא מאוד מאוד משפחתי. כאילו, יש כאן את אופרה שהיא מדהימה, והיא תמיד עוזרת, ויש כאן אווירה מאוד קטנה ונעימה, וכמעט כל הקבוצה שלמדתי איתה, אנחנו עדיין חבר'ה, כאילו, ומלבד זה שאנחנו חבר'ה ועוזרים וזה וזה, החבר'ה שלי, אני הולכת לדרך חדשה במשרד הקליטה, אני רואה שני אנשים, אני הולכת למשרד החינוך, אני רואה את המישהו הזה, אני הולכת לזה, אני רואה...
לי זה פותח דלתות, זה עוזר לי לקדם את מה שאני עושה. יש לי שפה משותפת, וזה הרבה יותר נוח להם להבין מה שאני אומרת, ולי להבין מה שהם אומרים, וסוגרים דברים ככה הרבה יותר מהר, כן? זה קצת הדוגמה של חילי טרופר, שיאללה, קח את הנייר מדיניות ותקדם אותו, פשוט ככה. אז הנטוורקינג, המיילים, הניוזלטרים שאנחנו מקבלים מדי שבוע, הצעות העבודה, אני לא מחפשת עבודה, אבל בגדול, הצעות העבודה הכי אטרקטיביות שאני מקבלת, אני מקבלת מאופרה מהבית ספר כאן, כי באמת פונים לכאן הרבה מאוד אנשים שעוסקים בעניין. אני יודעת שיש את התוכנית הזאת גם באוניברסיטאות אחרות, ורבים וטובים מחבריי עשו את זה שם. אני לא חושבת שיש מה להשוות בכלל לרמה שמקבלים כאן, ובמיוחד במקום, בעניין המחקרי. כאילו, בסוף, אתה באמת משכיל מהטובים ביותר. זהו, אם יש שאלות או דברים או תהיות או משהו, אחלה, אז שיהיה לכולם בהצלחה, כמו שתתקבלו, תעברו ויהיה לכם כיף.